רפי, זה שווה צילום, רפי. יפה. חבר'ה, זה סיום תקופה של הבת, זה סיום הכי חגיגי שיכול להיות. לכולם שיהיה לחיים. אנחנו מאחלים לכם שהכוסות שלכם תמיד תהיינה מלאות, רובן, אנשים לא אלמנות, ואף פעם שלא נשתה מי ים, רק מים נקיים. לחיים! כולכם מוזמנים לבופה להתחיל לאכול בתיאבון לכולם. אני רוצה לאחל לחוג הזה המשך פעילות ענפה ובריאות, ושנמשיך להיות שמחים ועשייה מרובה גם בשנים הבאות, כאילו התחלנו שנה שעברה. ציפי פן עם האנשים המדהימים. לעבוד! תצלם אותי אוכל עם פה סגור. רפי, אני ממשיך לא לאכול. אנחנו שותפים לדרך. אתה לא אוכל היום? עוד מעט אני אתפנה. הם שולטים פה.
נאמר? לא כזה מתאים. זה יופי. יבוא. אנחנו עוד כאן. קמפנר, אילנה ואף שבע חביבה ושלמה רותי, בואי תתני להם. לא שומעים מחיאות כפיים. אני רוצה להודות לוועד. הייתה לנו שנה נהדרת של פעילות מקסימה, ואני חושבת שמגיע להם תעודות הוקרה. מי ייתן לכם? אנחנו נקבל גם תעודה. תודה. הזוג הבא שמקבל, אקוניס, יוסי ודאגה. כל הכבוד, תראו, הם מופיעים כמו שצריך. התרגלתם כבר, אולי תמשיכו. תנו לה מחיאות כפיים, היא תגיע יותר מהר. תודה לא לתלמידים. אנחנו רוצים תמונה. כן, תמונה. רק לכל חברי החוג, הניה אתמול קיבלה מורה מצטיינת. נו, את רואה הניה? כל הכבוד. סילבי. היה מצטיינת. והזוג הבא, פרטוק. אתם חדשים? תלמדו, כן. תלמדו, תעבירו להם. תראי, מורה טובה יש לכם. תמונה. והזוג הבא, רון, ישראל וציפי. נכון, כולו, זה חלק מהעניין פה. יורדים בגדול. אתם יודעים שישראל ירד מפיג'מה עם 5 פסים ל2 פסים? כל הכבוד. כל הכבוד ישראל, באמת. הדברים בולטים. ועוד זוג שעומד לחגוג, רוטשילד, ראובן ורחל. קשה לו לקום, זה לא... ראובן, בבקשה. לראובן באמת מגיע 2 תעודות, מה זה? חבר'ה, לראובן מגיע. אנחנו מתבוננים, תעמדו. כל הכבוד על איתו, הנהג האמיתי שלנו, הנהג שמוביל אותנו בבטחה ומחזיר אותנו. מאז שאורלי אצלנו בחוג, שימו לב כמה שהיא גבה. תודה. והזוג הבא, שכטמן, אנה ודוידה. כואבת לה הרגל. יגיד עכשיו עלינו. תודה לכם, תודה, מקרוב אצלנו. זה הצדיק הצדיק של החוג. בבקשה. תודה. זה הצדיק של גאולה.
זה כולו זה של אשכנזים, תעשי כולו לא צודקת. יש לך לפני זה. יפלה, מה? כפיים. ועוד זוג שקיבל מצטיין, אברהם, רונית ואיתן. איתן, נו, אתה חייב לקום, מה זה? אסור ללכת בשבת. אסור לו ללכת. מה זה ככה? ומצטיינת החוג שלנו. סובלת מגלי אני חום. רוצה לשמוע מחיאות כפיים סוערות לקריב גאולה. יאללה, גאולה, אין עומרי, גאולה. לניסים, חבר'ה, לניסים, בהוקרה והערכה על שנות טיולים נהדרת מחברי החוג העייפים והאמיצים תשע"א, על היותך איש הטקטוניה הנהדרת. זה תוספת שלו. אבל יכול להיות שהיה תור בגלל הסיים? כן, אבל... H&O ו-H&M, תזכירו לי מה ההבדל.